מרגש. אני פרנסיס. אתם דרגולון. דנדן שם. אני שומע את סם צוחק ואני רואה את החולצה של אבי. כמובן אופר פה. מעבר לזה, אתכם אני לא מכיר, אני מצטער. אבל השאר זה פשוט, יש לי אור על הפנים, אז... סורי שאני לא מזכיר אתכם. איזה כיף שאתם פה. וואי, התקלת אותי עכשיו. עכשיו אני רואה אתכם. הנה דני, כמובן. תאל, זורב. יש את המקלדים שהם כמובן נועם. ונדב. אוקיי, תודה. לא, זה הופעות קצרות, כן. טוב, אני אתחיל אז. עם שיר שכתבתי לפני 8 שנים. 8 שנים עברו ולא חלקתי אותו עם אף אחד. לא מצחיק. קיצר, רוצים לשמוע אותו? את השיר להם. לא, כי זה מצחיק, כי כאילו, זה איכשהו מרגיש כאילו זה נכתב על הרגע הזה. עכשיו, אני לא יודע להסביר את זה, זה כאילו משהו קוסמן. אז הנה השיר מלפני 8 שנים. אני אומר על במה ומסתכל בכל החברים שלי שרואים מה קורה פה כפיים ממי שבחוץ. לא, מי שבחוץ. לא מקשיבים, אבל בסדר. טוב, מה קורה, חבר'ה? איזה יופי. אני גם לא יודע, אולי כאילו לא כולם פה מדברים עברית, אז כאילו אולי אפשר לעבור לאנגלית. כאילו, you guys, I'm so excited. Yes, I'm mostly excited because my wife and I just had a baby. Yeah, thank you, it was delicious. מה עוד? לא באתם לבדיחות, באתם לשירים, נראה לי. אני מקווה. טוב, זה הכל יהיה יחסית עצוב. יש מלחמה, לא יודע אם זה קורה, כן?
כמובן אני מדבר על מלחמת המינים. בנות, ניצחתם, אוקיי. ומצטערים על הכל. לא, ברצינות טוב. שלב הבא זה מלחמת המזלות, נכון? האריות נגד ה... איזה עוד יש? הקרבים, הקרבים. מה קונה בקדטה? טוב, שיר. עצוב, מלחמה וזה החטופים. Oh,